טוב, אנחנו בחושן משפט, סימן למדבב, סיף א', לפני שקוראים את המחבר, צריך לעשות הקדמה קצרה מהגמרה, והגמרה כתוב על פי שתיים או שלוש, או שלוש עדים ימות המת. אז הגמרה אומר, אם זה שתיים, כבר אומר שלוש. למה זה על פי שתיים או שלוש עדים ימות המת? אז אם כבר עם אחד, עם שתיים ימות קווי חומר, עם שלוש. אז יש פה שלושה שיטות בראשונים, בתנאים. אחד אומר, לומר לך שמה שתיים מזמים שתיים, גם שלוש, גם שתיים יכולים לעשות הזמה, להזים שלוש שלוש. זאת אומרת, אם שתיים ראו, אומרים, אם אנו הייתם לשלוש, הם גם יכולים להתגבר על שלוש. אז רואים ששתיים יכולים לעשות זוממים שלוש. אז יש עוד דעה שאומרת ש מה בשתיים צריך לעשות להזים שיהיה הזמה לשתיים, אם אתה כן, אפילו אלף הגמר אומר עדין ומיניים אפילו מאה תלמוד לא אמר עדים מכאן אפילו מאה, ככה הגמר אומר. יש דעה שנייה שכמו עדים זוממים אתה צריך לעשות הזמה לכולם, אם אתה עושה רק לאחד זה לא דין, אין לו דין הזמה. אז הם עם שלוש, כדי שהזמה חלו על שלושה צריך לעשות אם אנו הייתם שלושה, אם רק אומרים שתיים אם אנו הייתם זה לא נקרא עדים הזמה. מאיפה לומדים את זה? מי לומדים את זה? מעל פי שתיים ושלוש עדים ימות המת. הגמרא אומר ומניין אפילו מאה תלמוד לומר עדים. השלישי, זה רבי עקיבא זה טובה, כן. אז בא רבי עקיבא אומר, לא בא הפסוק להקל אלא להחמיר עליהם. לא אומר לך שמה, שאם יש לך אחד קרוב או אחד פסול, כולם פסולים. זה הנושא שלנו, זה רבי עקיבא. כן? עכשיו יש מחלוקת בגמרא בין רבי יוסי ורבי. האם הדין זה שעדות שבטלה מקצתה בטלה כולה, זה דווקא בדיני נפשות או אפילו בדיני ממונות? רבי יוסי אומר, דווקא בדיני נפשות. ולא בדידי ממונויס. רבי יבוא אומר, אפילו בדידי ממונויס, עדות שבטלה מקצתה, בטלה כולה. מי אומר? רבי יוסי אומר, זה רק בדידי נפשויס. רבי אומר, אפילו בדידי ממונויס. רבי אומר, לא, פוסקים כולי רבי. רבי. עכשיו, יש עוד מחלוקת בגמור. האם, בין רבי ורבי יוסי, האם הראייה לבד מסתרף? או צריך לא הראייה לבד מסתרף, אלא צריך שיבואו בבייסדין. זאת אומרת, זה לא מספיק שהראייה מסתרף, צריך לבוא בבייסדין ולהעיד ביחד. אבל מה שהם ראו ביחד לא אכפת לנו. אז הגמרא שואל, לפי רבי יוסי שהראייה מסתרף, לפי רבי מה יעשה את הצירוף שכולם באים ביחד? אז אומר, אם זה לא מצינו שאתה יכול להרוג מישהו, בגלל, הגמרא אומר שהנחצח הוא קרוב אצל עצמו, הוא רואה, אז הוא היה עד בשנת הרציחה, אז אתה לא, אף פעם לא יכול להרוג מישהו. אומרים מדובר שהוא היה בגב אחור. הוא לא ראה את הרוצח. הוא לא ראה את הרוצח. אם הוא ראה את הרוצח, הוא פוסל את הרוצח, הוא פוסל את העדים האחרים שרואים. בגלל הוא מסתרף גם לעדים. לפי רבי יוסי שראייה מעלמה מסתרף, זה מספיק כדי לעשות. אם יש חמש אנשים רואים את זה? בדיוק, עם שתי עדים שרואים רוצח שהורג נחצה. אחד זה קרוב? הנחצף הוא קרוב אצל עצמו, אז הוא רואה את זה. הנחצף עצמו? אז הגמור אומר שהנחצף לא ראה, הנחצף היה בככה הגמור אומר. מכל מקום הגמור אומר, יש דעה שצריך התחאה, כדי לצרף את העדים צריך התחאה. בגלל אם לא, אתה יכול עכשיו כל אחד ואחד, האח יכול להציל את האח שלו. כל הזמן אח קרוב יסתרף לעדות, ויפסול כל העדים. אז צריך התחאה כדי לצרף את העדים. צריך אותם? התחאה, לא גל? אומרים להם, לסעודי הייתם, אתם באתם ללעוד או לחוזי הייתם, או באתם לראות. מי אומר את זה? הבית דין או אנשים שמקבלים אותם, אומרים, היה אתרופולום, למה אתם באים לעיד? כן? טוב. אז אומר המחבר. סיף א', סימן למדבב, סיף הלב. עדים רבים שנמצא אחד מהם קרוב ופוסול, עדותם בטלה. במה הדברים אמורים? בזמן שהתכוונו כולם להעיד. אבל אם לא התכוונו כולם להעיד, תתקיים העדות בשעה. אז אומר פה המחבר, מה טעם העדים? מה טעם?
העדים מסתרפים לפסול, אם הם התכוונו, היה כוונה להעיד. אבל אם לא... אבל אם לא היה כוונה להעיד, אז הם לא מסתרפים נעיד. כן? חתונה. או, נראה. אבל אם לא נתכוונו כולם להעיד, תתקיים העדות פשע. וכיצד בודקים הדבר? אומרים להם, בדין, כשראיתם דבר זה, באתם כדי להעיד או כדי לראות בלבד? בזמן שראיתם, אתם רציתם להעיד או רציתם רק לראות בלבד? בסדר? אז כל מי שאומר להעיד בתי, מפרישים אותו, ואם נמצא באילו שנתכוונו להעיד קרוב ופסול עדותם בטלה. אז אומר פה המחבר שצריך לשאול, יש מחלוקת, יש אומרים שלא שואלים, מי שבא מסתבר רוצה להעיד. המחבר אומר שכל מה שבא לבית דין, אומרים בזמן שראית את זה, התכוונת להעיד או לא. אז יש מחלוקת הראשונים במתי מסתרפים. יש אומרים שמסתרפים רק אם בשעת הראייה ראו התכוונו להעיד, וגם בשעת ההגדה באים להעיד. יש אומרים שלא, שמספיק שבשעת הראייה רצו להעיד, אפילו הם לא באים לבית דין להעיד. אז זה מה ששאלת, מה עושים עם קידושים? קידושים, יש כל הקרובים שם, אז מה עושים? בגלל ששם לפי הרבה ראשונים לא צריך לבוא לבית דין כדי להצטרף, רק בזה שאתה רואה ואתה מתכוון להעיד, זה מספיק כדי להצטרף ולבטל את העדות של כולם, אם הוא קרוב או פסול. אז אומרים שהרבה הרבה החתם סופר אומר את זה, אז זה מה שאומרים הרבה, ככה אומר החתם סופר, ככה אומר רבי עקיבא איגר, ככה אומר הרבה הפוסקים, שצריך להגיד אתם עדיי, צריך להגיד שהחתן יגיד לשתי עדים הם עדיי, אתם עדיי ולא אחרים עדיי. אז לא כל כמיני אחרי כל אחד להסתרף עם העד, עם המעשה הפחתי של קידושים הוא לא רוצה שיעידו עליו. אבל יש אומרים שלא צריך, בגלל שמסתומו כל מה שהוא שם הוא לא רוצה להעיד, הוא רוצה להסתכל בחופו. אבל זה בעיה למי שרוצה להגיד שאחד שאוהב את האישה או שונא את החתן ורוצה לבטל את העדות, אז הוא יכול להיות קרוב ולהתכוון להעיד, הוא מסתרב והוא מבטל את הכל. אבל אם מישהו יודע את ההלכה, הוא לא יכול לעשות את זה. אני חושב, כן. אני תמיד שואלת למה אני לא אחרי. כן. יש אומרים שלא צריך להגיד את זה, אבל בגלל שיש, אם אתם נותנים את זה, יש עוד בעיות. אבל הרוב, אנחנו כן נוהגים להגיד את זה. נגיד, שתי אתם עדיי ולא אחרים, כדי ש... כן. אתה כבר לא קיבלת את העד הזה. לא, אבל עכשיו אפילו חב"ד. אז אני לא יודע, נראה מה היא. אוקיי? אוקיי, להעיד קרוב או פסול, לא דבר. אוקיי, אומר הרמ"א, אפילו לא ידעו זה מזה. ואם היו... או, אז הוא אומר, אפילו... everything is better. אם התכוונו להעיד, אבל אם לא התכוונו להעיד, זה לא אומר. עכשיו יש השיטת הריף, נראה זה בסעיף ב', אבל פה הרמ"א מרמז שהוא נגד הריף, שהוא לא פסק כמו הריף. אוקיי, זאת אוקיי, אבל אם התכוונו להעיד, זה בעיה, זה בעיה גדולה. עכשיו, ואפילו לא ידעו זה מזה, אומר, מה זה לא ידעו מזה מזה? אפילו אם לא ידעו שיש פה עד קרוב או פסול, זה גם פסול. בגלל הריף נראה זה בסעיף ב', סובר שאם הקשר לא ידעו שהיה פה עד פסול, זה לא מסתרף. ואם היו כל העדים קשירים, כן? אחד שמתכוון לעיד, ואחד שלא מתכוון לעיד, וראה דבר, כיוון שעדותו, וכיוון עדותו, חותכים הדין על פי עדותו. אם הקשה התכוון להעיד והלא קשה לא התכוון להעיד, אז חותכים עדותו. עכשיו מה קורה, יש מחלוקת בפוסקים, מה קורה אם לא התכוונו כולם להעיד, סתם ראו ואחר כך אומרים להם מה ראיתם הבית דין? אז פה יש אומרים שאותו, בגלל שכולם לא התכוונו להעיד, אז זה אותו רמה של ראייה, אז זה כן מסתרף כדי לבטל. Let's say the people just watch בלי כבוד על העיד, אז כולם באותו רמה שהם לא התכוונו להעיד. אז פה גם אנחנו אומרים שהכל בטל.
בגלל שיש הרבה שאומרים הכל בטל. למה הכל בטל? בגלל שהם כולם באותו רמה. זאת אומרת, אסמה מביא שיטה כזה שצריך להיות שהמתכוון הוא יותר כאשר הוא מתכוון והלא כאשר לא מתכוון. אבל אם שתיהם מתכוונים או אפילו שתיהם לא מתכוונים, אז זה מסתרב לבטל. Yeah, but sign is nothing, it's a ketubah. No, that is a ketubah, nothing to do with the kiddushim. Oh, that's not, no, Aitim. No, you can marry a woman with no ketubah. Ketubah is a business deal between, halachic business deal between the husband and the woman. זה חוזה החיובים של האישה כלפי בעלה והבעל כלפי אישה. בעיקר החיובים הבעל כלפי אשתו. אז זה חוזה, אבל זה לא מקיים את הקידושים בכלל. אפשר לעשות, הקידושים חלים בלי כתובה, אסור. אסור לחיות עם אישה בלי כתובה, אבל זה לא מקיים בכלל את הקידושים. אז העדים בכתובה הם לא בכלל רלוונטיים לעדים לגבי קיום הקידושים. כן? או, אתה אומר הרמו, אבל אין אני יכולים לכתוב שטר על כך. אף על פי שראו הקניין, וסתם קניין לכתיב העומד, הועיל ולא הזמינים לכך. אז אומרים, אומר הרמו, הוא אומר שעכשיו יש בעיה בין השאר והתר, יש פה מחלוקת גדולה בין השאר והסמה. האם הוא מביא שיטה אחד, הראש, שהיה הסמה, שהיה אחד שכתב על השטר, כשר, והשני פסול. או שתיים כשר והשישי פסול, קרובים. אז האם השתיים יכולים עכשיו לחזור ולהעיד בעל פה? אז מה אומר? כן, בגלל השתר בטל, אבל העדות נשארה. אבל השאר אומר לא, העדות תם בשתר, זה כמו עדות בבית דין. בגלל כך אמרנו, כל עדים שחתומים על השתר כאילו נחקרו בבית דין דמי. אז זה כמו שהם הלכו בבית דין. אז כיוון שהגיד שוב, מצינו בכתובו ודפחו חף עמוד בייס, יוטט עמוד בייס, שהדין, כיוון שהגיד שוב, שוב חוזר או מגיד, זה דין אפילו בשטר. אז הוא אומר, השאר, איך אתה יכול להגיד שהוא יכול להעיד? הם יכולים להעיד שתיים, בגלל שהם הם כבר העידו. אם בצירופים אחד פסול, אז נתבטלו עדותם לגמרי, והם לא יכולים לחזור ולהעיד אחר כך אפילו בעל פה. מחלוקת שח וסמר. אז מה אומר שכן? מסתם הוא אומר שזה לא נקרא אגדה, זה אגדה במין אחר, אז זה כן בטל את ההשתה, אבל לא עד כדי קל לבטל האגדה בפה לפני בייסדין. זה מחלוקת מעניינת. אבל הוא אומר פה הרמו, אבל אינן יכולים לכתוב שתה על כך, אף על פי שראו הקניין, וסתם קניין לכתיב העומד, הועיל ולא הזמינה לכך. אז זאת אומרת, זה לא מספיק, כדי לכתוב שטר, זה לא מספיק שראיתה את הקניין. צריך לחתום שטר, סליחה. כדי לחתום שטר, זה לא מספיק שראיתה את הקניין. צריך לראות, להתכוון לעיד. צריך להתכוון לעיד בשעת, על מה שאתה מעיד. אומר המחבר, ויש אומרי שאפילו כיוון לראות כדי להעיד, אינו פוסל, אלא אם כן בא לבית דין. זה השיטות האחרות שאמרנו, זה התוספות והראש. תוספות והראש, תוספות שואל קושה בקידושים. זה מה שהוא שואל. תוספות אומר, איך יכול להיות שבקידושים, איך כל הקידושים וגרושים כשרים, יש הרבה קרובים. אז הוא אומר, העדים מסתחפים דווקא אם הם באים להעיד לבית דין. אם ראו, אפילו התכוון להעיד, לא אכפת לנו. זה שיטת תוספות והראש, כן? אז המחבר הוא מביא את זה בסתם ישוע, אז משל שהוא מחמיא כמו הרמב״ם וכמו הרמב״ן, שאם התכוונו לעיד אפילו בשעה סמאסי, אפילו לא באו לעיד בבית דין, להגדת בית דין, זה כן מסתרף. בטל, בטל, אבל האיש אומרים, התוספות, מתי הם בטלה? רק אם הם באים לעיד בבית דין. אבל אם הם הסתכלו, אפילו התכוונו לעיד, זה לא עושה צירוף בבית דין, כן? צירוף לעדים, סליחה. העדים לא מסתרפים, זה לא בטל. הקשרים נשארו קשרים, והם יכולים לבוא אחר כך לבית דין. יו? זה דיסקוינג דה ראש אנד טויסס. ויש אומרים שאפילו כיוון לראות כדי להעיד. אין לו פוסל, אם כן, באו לבית דין. ועיד. דתחתי בעניין, כיוון לראות כדי להעיד, ובא לבית דין ועיד. לפי הטויסס הראש, צריך שתיהם. צריך גם להתכוון להעיד בזמן שאתה רואה את המעשה, וגם אתה מתכוון לבוא להגיד אגדת בייס לפני בייסינקד בלי שאתה מעילו, אתה לא פה, זה טויספר, זה ראש.
אבל הרי מחבר פה סתם ויש לך כסתם, זאת אומרת צריך להחמיר. אלא שהסמה אומר שמסתם אם הם לא באים אפשר, אפשר, אפשר לסמוך שהם לא התכוונו להעיד. יש מסתמו, לא שואלים כולם אם, לא מחפשים אם היו קרוב ואם התכוונו, מסתמו. אבל לפי הראש של צהלים מסתמו, אפילו התכוונו להעיד ממש, הם לא מסתרפים. אומר הרמו, שטר שחתם עליו עד פסול ונתבטל כל העדות מקום מקום עם העדים הקשרים. זוך עם העדות על ידי ריאת השטר יכולים לחזור ולהעיד לבד לפני בייזין, כן? ובדין יכתיבו עדותן וחשיבתו. אז אומר פה הרמו שאם השטר מתבטל, אז רואים שזה נגד השח. אומר הרמו ששטר שחתם עליו עד פסול ונתבטל כל העדות מקום מקום אם העדים הקשרים זוכים עדות עדותם על ידי ראיית השטר יכולים לחזור ולהעיד לבייזין, אז רואים שזה מפורש הוא השח. רגע, טוב, מקום מקום פה הרמה כותב שאם היה שטר מתבטל על ידי שתי עדים קשרים ועד פסול, אז אפילו אם השטר מתבטל, השתי עדים קשרים יכולים לחזור ולהעיד לא על ידי השטר, על ידי הם יכולים לראות, לקחו את השטר, והשטר גורם שהם זוכים, אסור להם, אם לא זה, פי, זה מפיהם ולא מפי כתובם, אסור להם להעיד על ידי השטר, אבל השטר יכול לעורר זיכרון למעשה, אז זה כבר מותר להעיד. אומר פה השטר, בוא נראה מי הוא אפילו אחרנו יכולים לעזור להראה הינו כשלו נסתרפו היחיד בראיית המעשה. זהו, השטר מתאז את שיטתו, אם לא זה היה סתירה. אתם זוכרים שאמרנו שהשח אומר שהשתי עדים שחתמו על השטר הם לא יכולים לחזור ולהעיד, בגלל זה כבן שהגישו אינו חוזר ומגיד, והגדת השטר הוא כנחקרה עדותם בבייזין. אז אומר פה השח, אז למה פה כן השתי עדים יכולים לחזור ולהעיד? כי שלא נסתרפו יחד בראיית המעשה. הם לא ראו אותו מעשה ביחד, הם רק חתמו ביחד, זה בסדר, זה אגדה. אז זה לא מסתירוף. כן? יפה. שתי העדים כאשר חתמו על שטר. עוד אחד חטא ופסול קרוב. עכשיו, אז השטר פסול, כן? עדותם שבטלה מקצתה, בטלה כולה. עכשיו, שתי העדים יכולים לחזור ולהעיד בעל פה, אפילו על ידי שהשטר עוזר להם לזכור. אבל היה לנו קושיה, השטר אמר שם שאי אפשר להעיד, הם לא יכולים לחזור. אז פה אומר, על מה מדובר כאן? שהמעשה הם לראו ביחד. הוא ראה את ההלוואה ביום הזה, והוא השני זה הודעה בהלוואה, לא יודע איך, אבל הם לא ראו ביחד. הם לא ראו ביחד, כן? אם לא, הם לא יכולים להחזיר להעיד, כן? עכשיו אומר השטר, תקלת הקהל שחותם עליו עד פסול או שטר שחתם עליו בעל דבר עצמו קשה באחרים דאילו לא נתכוונו להעיד, כן? הוא אומר ככה, יש תקלת הקהל שיש אנשים שלוקחים על עצמם פסולים, ראינו זה בהלכות דיינים, שאפשר לקח דיין פסול או אפילו עד פסול ל... אם אתה מקבל עליו הוא כושר, כן? תקלת הקהל שהחותם עליה עד פסול או שטר שחתם עליו בעל דבר עצמו כאשר באחרים דהילו לא נתכוונו להעיד, דהילו... הוא אומר משהו אחר פה, הוא אומר שיש תקלת הקהל שמי שחתם עליה עד פסול או שטר שחתם עליו בעל דבר עצמו כאשר באחרים, הוא לא נהיה פסול בזה שהוא חתם, שהוא הכתים פסולים או שהבעל דבר עצמו חתם, כן? כן, כן, זה יש תקלת הקהל, הקהל יכול להגיד אנחנו רוצים שתי העדים האלו וכולם מקבלים עליו, והשתי העדים אפילו הם פסולים כולם מקבלים עליו, אז בגלל שאז קומו זה מדין מחילה, כולם מקבלים אותם. ואם הזמין הטובה העדים קשרים והעמידו שם קרובים ופסולים אפילו נתכוונו להעיד ועידו לא נתכוונו להעידות הקשרים, אז אם הוא מזמין
אם התובע מזמין, אני רוצה פה עדים שבאו להגיד מה קרה שם, וכולם בעלים, הקרובים, הפסולים באים, אז זה לא פה, זה בגלל... ודאי שהוא לא הזמין אותם הפסולים, הוא רק הזמין את הקשרים. אבל אם אתה אומר, כל מי שראה, מי נתן מכה לרובן שיבואו על הבית דין, וכולם יבואו, אז פה הקרובים, הם לא פוסלים. למה? בגלל זה ודאי שמי שקרא אותם, התובע בבית דין, שקרא אותם, הוא רק קרא, מי הוא הזמין? Not the Kroven, not the Psulim, he just הזמין את הקשרים. So זה לא פוסל, אז זה לא מסתכפים, לא מסתכפים. When לחתחילה, once Kroven, they said the Kroven Makasha, okay. Yeah, that is everybody, yeah. We did that before, at the beginning, yeah, yeah. Number time, it's not Kroven. Yes, yes. Let's finish in 2 minutes. לא נדעת להידוע הקשבי, כן, כשאדם צריך לעדות ומצא לאחים, כל מי שידעו לו העדות, אותו דבר, מי שבבית הכנסת אומר, כל מי שיודע, שיודע שרובן נתן לי מכה, שאם הוא לא יבוא בבייזים לעיד, אני שם אותו בחרם. גם פה הוא לא הזמין את הפסולים, הוא לא הזמין את הקרובים. זה מחלוקת שלמנו את זה בהתחלה, זה מחלוקת למנו את זה בהתחלה. אוקיי, לא נדעת לעידוד, אוקיי. וכן מי שאומר, אני מזמין כולם, ומי שלא בא, אני שם אותו בחרם. אתם לא ראיתם אם הוא נתן לי בוקס? אני רוצה 10,000 דולר מינימום. אתם לא רוצים לבוא? גיינויים! חרם! בסדר, אז כולם יבואו מפחדים, אבל זה פסולים. אז אתה עשית יותר מדי, עכשיו אין לך עדים, אפילו הקשרים. אומרים, לא, אני רק הזמנתי את הקשרים, אני טיפש. אני לא מזמין, אני לא מזמין לפסול את עצמי, לפסול את הקייס שלי, כן? Even if he doesn't know. Even if he doesn't know, yeah. We have a new מדינה, that he just... You don't be on yourself, bad stuff. מסתמו. כן, הוא מצא, כי כל מי שיודע לו עדות שיבוא ועיד, ועיד הקשרים והפסולים, לא נדמת לו העדות הקשרים, שלא הייתה כוונתו, אלא בראויים לעיד, אפילו אם זאת הלמדן. He want people that can help him. רואים להגיד, they don't want people that destroy his case. Yeah, but אם העיד הקרוב, אם רחוק, ואין הרחוק יודע בקריבותו של זה, יש אומרים, אז זה עריף. עריף אומר שאם אחד כתב, שתי אנשים כתבו על שטר, אחד היה פסול ואחד היה קשר, והקשר לא ידע שהשני הוא פסול או קרוב, הוא לא ידע. So this relative. Yeah, not his, of the Baldava. Or even his, he didn't know. הוא לא ידע. אז העד נשאר קשר עכשיו לחייב שבועה. הוא לא מתבטל העד הקשר. בגלל שהוא לא ידע, זה עריף. הראש, לא מסכים עם זה, אבל עריף, שיטת עריף, שהעד לא נפסל על ידי ציר הוא פסול, אם העד כושר לא ידע שהעד השני הוא פסול או קרוב. אז כתוב פה המחבר, זה העיר שאומרים, זה עריף. אם העד קרוב, אם רחוק. ואין הרחוק יודע בקריבותו של זה. יש אומרים, מי זה יש אומרים? זה עריף, תשובת עריף. שעדות הרחוק כשר, כשרה. הוא מחייב או שבועו, אז זה עד אחד? אז הוא מחייב שבועו. ונאמר לו מה שלא הכיר בקריבותו, והוא שאינו רגיל אצלו. כל זה אם הוא לא רגיל. אם הוא רגיל אצלו, כל הזמן אצלו, הוא לא יכול להגיד שהוא לא מכיר אותו. אבל אם הוא רגיל אצלו, אינו נאמן. ויש מי שחולק על זה, ואומר שאפילו לא יכיר בקריבותו, נתבטלה עדות רחוק, כיוון שהעיד הפסול עמו בבית דין, ויש מי שחולק על זה, זה הראש, שאומר שזה לא משנה אם הוא יודע או לא יודע, הצירוף הוא לעולם בער. זהו, אז מחר בשעות השם נעשה סימן למד זין. לא, מחר זה שבת. I'm sorry, it's going to go to the idol. מה? Put the rush. The rush is not good, even if you don't know. We don't have to know. אוקיי, זה סופק, אז יש אומרים. עכשיו, מחר נעשה יום שני, הפסולים אחמת הנאה. זה סימן ארוך. כל טוב.